ג'ונס, קודם כל הנוכחות הבימתית. תכלס, בשטח. כמה אתה רואה נוכחות בימתית, קול כזה, אוקיי? דבר אחד. דבר שני, מבחינה קולית, ווקלית, עזוב את ההופעה שלו שהוא היה בריון. אני בדיאטה, אבל הוא היה בריון. דבר שלא תלוי בדבר, נכון לימור? לא תלוי בכלום. לא, אוקיי, רגע, הוא אוהב אותי, הוא קנה לי בגד קסטרו, אני אביא לו מעיל אור. לא נכון. אני פרסי, תמיד מביאים לי, ואני מבסוט.